כשאני ואתה נצעד ביחד ונשיר בכל שירים של תקווה, עוד נשב בשלווה בנחת והעולם מתמלא באהבה. הטוב כבר מונח בתוך הלב שלי, הוא נמצא אצלך, הוא שוכן בכולם. להוציא אותו זה עניין של מידות טובות, ויחד נאיר את העולם. פתאום את הטעם האמיתי אפשר רק שהלב נפתח, נרפא כל כאב, נוותר ונסלח, והחיים הם מסע בין אדם לחברו, נתינה היא כרטיס כניסה של אדם. למה פתאום את הטעם האמיתי אפשר רק שהלב נפתח, נרפא כל כאב, נוותר ונסלח, והחיים הם מסע בין אדם לחברו, נתינה היא כרטיס כניסה של אדם למקום. כשאני ואתה נלמד לתת מכל הלב, כשאני ואתה נלמד שלתת זה לא כואב, עוד נשב בשלווה בנחת והעולם מתמלא באהבה. פתאום את הטעם האמיתי אפשר רק כשהלב נפתח, נרפא כל כאב, נוותר ונסלח, והחיים הם מסע בין אדם לחברו, נתינה היא כרטיס כניסה של אדם למקום.